בקרוב תצא להקרנים גרסה מחודשת לסרט הקלאסי הרפתקה בפוסידון משנות ה-70. אז התהפכות הספינה צולמה בתוך אמבט מלא מים. עבור הגרסה החדשה גייסו קצת יותר תחכום. כתב חדשות 10 בבריטניה, ארז פריש, פגש את כוכבי הפוסידון בפרימריה הלונדונית. בעולם הסרטים של שנות ה-70, ג'ין הקמן הוביל את ניצולי ספינת הפוסידון למקום מבטחים. אבל הגרסה המחודשת לסיפור שייט התענוגות, שנקלע לצונמי משל עצמו, זו כבר הצגה מעולם אחר. בעוד שאת הסרט המקורי צילמו בחלקו על אוניית המלכה מרי עצמה, ואף השתמשו במודל מוקטן שלה, שהתהפך בתוך אמבט מלא מים, בפוסידון החדשה, הטכנולוגיה משנה הכל. לא רק שהפעם כלל לא השתמשו בספינה אמיתית, אלא תוכנות ההדמיה אף לא הסביעו את רצונם של יוצרי הסרט, שהתעקשו ליצור את כללי המציאות המדומה מחדש. כך פותחה חומרה מיוחדת שמדמה משחקי אור ומים ואחראית למשל לצילומים האלו. תופתעו לדעת שכאן הכל ממוחשב, חוץ מג'וש לוקאס, שהתקדם בזירת הצילום על גבי מסילה נאה. You can't overhype how difficult this film was physically. I mean, I was hospitalized twice making this movie. I'd have serious surgery when I was done in order to fix my hand because I'd fallen during a stunt. Yeah, I held my breath a lot longer in this one than I did in other ones. האימונים היו ארוכים מתמיד. 30 feet under, scuba diving, free diving, the most water I had ever seen in my life. ומצוות השחקנים נדרשו גמישות וגם כושר. To start working out? It was too late for that. So I just take a deep breath and put the check in the bank and go. אבל זה עוד כלום לעומת המאבק עם המתחרים על המסך הגדול, ויש הטוענים שהפעם זו עלולה להיות באמת משימה בלתי אפשרית. The release date was ridiculous. It was in between the two, you know, possibly two biggest movie stars and biggest films of the year, or biggest films in a very long period of time between Mission Impossible and Da Vinci Code. בינתיים, ישנם כבר כמה מקומות שמורים למעריצי סרטי האסונות למיניהם. The water's gonna rise. Yeah, they're a lot of fun. I mean, they're escape, you know, you need to have that. You need to have some truth, movies about truth, movies about love, and movies about adventure. This is adventure. וגם כמה שחקנים מחייכים, ממש כמו חשבון הבנק שלהם. What was the most exciting part playing this film? The check. והמלצה אישית, אל תאכלו את ארוחת הערב שלכם לפני שתלכו לראות את פוסידון. המחשבים שהופכים את הספינה הגדולה רק בדמיון, במציאות, יהפכו לכם את הבטן. ארז פריש, חדשת 10, לונדון.